אהלן, ברוכים הבאים איפה אנחנו? לא יודע. ביג סיר. לא שאתם רואים אותי עכשיו, אבל המצלמה מכוונת עליי. תעיר עליי. עכשיו אתם רואים אותי. אז לא על המצלמה, אביש עליי. טוב, אביש לא משתף פעולה. בקיצור, אנחנו בדרך לסן פרנסיסקו. עצרנו... וואי, איזה גוש של חמת בוטנים. עצרנו פה בקמפינג, אנחנו עושים מדורה. אתה לא אכלת המדורה. ואה? אכלת המדורה של איזה פה. המדורה נדלקה תוך 3 דקות. אין דברים כאלה, אחי. אפילו... פשוט מדהים. תראו איזה גזעים, גזעים ענקים. תאיר פה על הגזע? גזעים ענקים, נדלקו תוך 3 דקות. אני בדיוק מסביר לצופים. שאפילו המנהלת לא ראתה דבר כזה בחיים שלה, אז היא רצה לכאן. המנהלת של הקמפינג. היא באה לפה, הסתכלה, כאילו הייתה פה ולא האמינה. כן. אנחנו בקמפינג, באוטו, תעיר אחורה אביש? לא, לא ככה, מפגר. זה האוטו, לא רואים אותו. האוהל פה, תעיר על האוהל רגע. והאוהל. תעיר ממול. ופה ממול יש איזה נער שזורם. מה עוד? עוד מעט נעשה מרשמלו, ואז יהיה יותר מגניב. כן, תכף נעשה מרשמלו. עכשיו, אנחנו... אוי, יש גרגירים של חול בלחם. מהיום, מארוחת בוקר נראה לי. נוראי. בקיצור, אוי, איך זה מגעיל. אנחנו אוכלים איזה סנדוויץ' עם חמת בוטנים. אפשר לזרוק את הכל לפח? גם את המרחים? לא, חמת בוטנים סבבה. תשמור אותה לעוד. מי שומר? תגיד, נחוץ. וגילינו שהלחם שקנינו... יש לו טעם כל כך חמוץ כמו לא יודע מה אז כן, זה הורס הכל ואין לנו מקום לקנות פה עכשיו כי הכל סגור אבל זהו זה סתם יהיה וידאו משעמם בסוף כי לא רואים כלום, רק שומעים אותנו וכן נראה לי שנסיים אז...